פרופסור שטיינברג, שלום. תודה רבה שנתת לנו וילדים המשתתפים במדעים בהתכתבות להציץ קצת לתוך המעבדה שלך. שלום, אני ויקטור שטיינברג. אני מנהל מעבדה להידרודינמיקה בפקולטה לפיזיקה, ואני אספר עכשיו על שני מערכות שיש לנו במעבדה. אחד מערכת זאת שברמה של מעבדה בשבילנו די גדלה, ופה אנחנו עושים מחקר לזרימה של נזל בין שני דיסקים שמסתובבים לכיוונים שונים. למה זה מעניין? זה מעניין כדי ללמוד על הזרימה לא מסודרת שנקרא טורבולנציה, וכדי ללמוד את זה אנחנו צריכים למדוד כמה תכונות. אז כל האינפורמציה הזאת אנחנו אספים בעזרת הציוד שנשאר פה, בעזרת המחשבים, מעבירים למחשב מרכזי ועושים אנליזה לדאטה. זה ניסוי די ארוך, כי אנחנו צריכים לאסוף הרבה דאטה, ואחר כך לעשות אנליזה. זאת אומרת, לניסוי הזה אנחנו כבר עבדנו שנה וחצי כדי לאסוף דאטה. עכשיו אני אספר על ניסוי שני, שזה בסקאלה שנה לגמרי. אם שם אני סיפרתי על ניסוי על שקאלה של עשרות סנטימטרים, פה אני מדבר על ניסוי על סקאלה של מיקרונים. אז פה מה שאני מראה את המכשיר שאנחנו בנינו, וזה מכשיר של תעלות עם גודל ממוצע של 100 מיקרון, ואנחנו עושים מחקר על זרימה בתעלות של 100 מיקרון. למה זה מעניין? זה מעניין לדוגמה, לזרימה של אדם בגוף של בן אדם. פרופסור שטיינברג, כמה שנים אתה עובד במעבדה שקט ראינו? אני עובד כבר 28 שנה במעבדה הזאת. האם הקמת מעבדה הזו? כן, אני הקמתי בסוף 83. האם תמיד עבדת במכון ויצמן ובישראל? לא, לא. אני הגעתי מרוסיה ב-74, עבדתי באוניברסיטת תל אביב, אחר כך עברתי לארצות הברית, עבדתי בארצות הברית, בסנטה ברברה, אוניברסיטה בקליפורניה, וב-83, בסוף 83, אני חזרתי לעצמי. כמה שנים לאחר הבגרות צריך ללמוד בשביל להבין את הנישואים? אחרי בגרות צריך לסיים אוניברסיטה, תואר ראשון, שני, שלישי, אחר כך לעבוד במעבדות של בעלם, לפחות כמה שנים, ואחר כך, אם תצליח, אז אפשר להתקבל לאוניברסיטה, למכון ויצמן, ולהתחיל לעבוד לבד. פרופסור שטיינברג, תודה רבה לך על זמנך ועל הרעיון הזה.